אני הבנתי נכון את מה שקראתי הבוקר? הסינים בעצם הפכו ליעד להברחת זבל לתוך המדינה שלהם? מה קורה שם? תראה, הדברים יותר מורכבים. בתחילת הדרך סין הייתה מדינה הרבה פחות עשירה ממה שהיא היום, ואחד ממקורות ההכנסה שגייסה לעצמה זה שהיא הייתה מקבלת כסף תמורת זה שהמדינות מתועסות יותר היו שולחות אליה פסולת שלהם, והיא הייתה מטמינה את זה, ובתחילה זה לא כל כך הטריד אותה. המדינה הייתה ממילא מזוהמת ברמות יותר גבוהות מזה. היה איזו תקופה ש-17 מתוך 20 המדינות בעלות זיהום האוויר הגבוה ביותר בעולם היו סיניות. זה היה איפשהו ככה בתחילת שנות ה-2000. הדברים השתנו. סין היום דואגת יותר ויותר לאיכות הסביבה שלה. סין גם דואגת למיצוב שלה, כי כמדינה שהיא מעצמה, היא לא הולכת לקבל זבל מאחרים. היא כבר התייצא את זה לאחרים. אגב, טל, יש לך קנה מידה של סכומי כסף שמגלגל הדבר הזה? אני יודע שזה גלגל מיליארדים. להגיד לך מדויק, העניין הוא שקשה לדעת, יש את הנתונים הרשמיים, ברור שהנתונים לא מכסים את הכל, ומה שאנחנו רואים בכתבה שאתה, בחדשה שאתה הבאת, זה שיש גם הברחות של זבל לתוך סין. איך מבריחים מיליון טון זבל? איך עושים את זה? על ספינות עם מכונות ענק עם זבל? איך זה עובד? תראה, צריך להבין שסין היא מדינה ענקית, היא בגודל של כל יבשת אירופה. יש לה המון נמלים, אז אתה מוצא איזשהו נמל שאתה יודע לשלם למישהו, לבוא בלילה, לא רואים, פורק, שם על מסעיות, זה כבר מגיע לאיזושהי מטמנה, למוחרת בוקר זה כבר לא קיים. כל מה שאתה צריך זה שמישהו יאפשר לאיזושהי אונייה לעבור בלי שאף אחד ישים לב, ועם שוחד, במדינה כמו סין, עדיין אפשר לעשות את זה. יש לזה קשר גם למלחמת המכסים שעכשיו מנהלים מול ארצות הברית, לקרב העיקש שמתנהל שם? תראה, הקשר היחידי שיש לזה הוא קשר קצת עקיף. בזה שסין רוצה להוכיח גם לדונלד טראמפ וגם לאלה שיצאו אליה פסולת, שהיא מעצמה, היא מדינה של השורה הראשונה, לא כופים אליה שום דבר, וגם לא מייצאים אליה זבל. זה, אם תרצה, זה המקום שהם נפגשים. מה שנקרא, כבוד הסיני מרים את ראשו. לגמרי. טל רשף, אני מרים את ראשי ואומר לך תודה רבה.